זו כבר השנה הרביעית שאקום ממשיכה ביוזמה הברוכה של הענקת פרס עידוד על שם בית היוצר להפקת אלבום בית היוצר בנמל תל אביב, וחממה לאלפי יוצרים ואומנים שמבקשים להביא את יצירתם בפני הקהל הרחב, ללא המכשולים הכלכליים שעשויים להיות כרוכים בכך. ההופעה הראשונה שהתקיימה בבית היוצר הייתה מז'אנר מוזיקת עולם, וזה יפה לראות שאת הפרס השנה החליטה הוועדה להעניק לאחת הדמויות הבולטות בתחום הזה. אני מתכבד להזמין לבמה היוצר שמחבר אותנו לשורשים. קבלו את ינון מועלם. ערב טוב לכולם. מאוד מרגש, כמו כולם. קודם כל אני מודה לאקום ולחברי הוועדה על הבחירה. אני יוצר כבר הרבה שנים, אבל אני חושב שאולי אני אחד היוצרים, אני לא אומר את זה בצורה רעה דווקא, אבל אני אחד היוצרים הכי אנונימיים פה הערב. אני מתעסק בז'אנר מוזיקת העולם, אפשר להגיד אתנו ג'אז גם, מוזיקה אינסטרומנטלית, מוזיקת מקם. החיים הובילו אותי לגור בין איסטנבול לתל אביב, שם אני גר, חולק את זמני בין הארץ לטורקיה, שם יש לי משפחה, ואני ניזון הרבה גם מהמוזיקה הטורקית, ומנסה לשלב אותה עם השורשים שלי כישראלי, כיהודי. אז קודם כל אני חושב שזה חשוב ומבורך שאקום נותן ליוצרים מהסוג שלי, נתן לי השנה. יש המון המון יוצרים טובים בז'אנר הזה, שיוצרים מוזיקה מעולה, אבל לאו דווקא הכי מושמעת והכי פופולרית, אז אני מקווה שאקום ימשיך במסורת הזאת. קצת על האלבום, יצירות מקוריות שלי, אבל אנחנו עושים גם רוני סומק, לו ריד, דורון מדלי, הזכיר את לאה אברהם. לאה אברהם היא היקרה, אנחנו מבצעים גם שיר של לאה אברהם, שיר נשכח, שנקרא מנשות המדבר, מקסים, שהיא כתבה יחד עם בנה האנוש אברהם, והולחן על ידי רפי קדיסזון. ואני רק רוצה כמה תודות, לפני שנגן לכם קטע. אז קודם כל, להרכב שלי, קודם כל אני שמח לנגן עם ההרכב המדהים הזה, מגיע אליי מחיאות כפיים, תלווה אותי ערב. תודות להרכב המקורי שלי שהקליטתי את האלבום החמישייה, אורל אושרת פסנתר ועיבודים, סיוון אושרת שירה, מני ולט קונטרבאס, מעיין דוארי כלי הקשה, עוד התארחו באלבום עדן הולנד, גיא מינטוס ונגן הדודוק הטורקי ארטן טקין. תודה לגלילאו מיוזיק, הלייבל הגרמני שמוציא את האלבום לכל העולם, אני מקווה שהוא גם יופץ בארץ. עמותת פליציה בלומנטל, ולבסוף כמובן אקום. אני מקדיש את הפרס לאבא שלי שנמצא פה ולאמא שלי שנמצאת בבית. תודה רבה.
השמש הולך ודובה והארץ לעולם ומדה כל הנחלים הולכים אל הים והים איננו מלא אל מקום שהנחלים הולכים שם הם שווים ללכת יש דבר שיאמר זה חדש כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו ואת נא ליבי לדעת חוכמה ידעתי שגם זה רעיון רעיון הוא כי ברוב חוכמה רב כס ויוסיף דת יוסיף מחוב יוסיף דת יוסיף מחוב יש דבר שיום הרי זה חדש כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו da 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 תודה רבה לכם.